למדינת היהודים יש איום קיומי אחד. זו פצצת זמן מתקתקת כל הזמן ומזה זמן. באופן יוצא דופן, בחרנו להטמין את הראש בחול, עמוק עמוק, להזין את עצמנו בעובדות אלטרנטיביות ולברוח מהמציאות תוך יצירת איומים חיצוניים שונים ומגוונים. בין הים לירדן שוכנים בני שני דתות, יהודים ומוסלמים. מספרם כמעט זהה. 1.7 מיליון ערביי ישראל. גדי אמר 2.8 באיוש, אני מוכן ללכת אפילו למספרים היותר נמוכים, בין 2 ל-2.5. ועוד 2 מיליון ברצועת עזה. תחברו את המספר הזה, וזה פחות או יותר המספר שלנו, היהודים, בין הים לירדן.